אולי בפעם הראשונה עוד אפשר היה לטעון שנתניהו לא התכוון להתחמק מהתשובה לשאלה הזאת, אבל עכשיו זה כבר ממש ברור. If Israel's Supreme Court strikes down your legislation, will you abide by their ruling? I think we have to follow two rules. One is Israeli governments abide by the decisions of the Supreme Court, and at the same time the Supreme Court respects the basic laws which are the closest thing we have to a constitution. So you are committing if the Supreme Court strikes down this legislation, you will abide by that ruling. Remember what I said, I hope that they don't strike down because I think we should abide by both rules. יש במפלגתו מי שכבר אומרים את אותו הדבר במילים ברורות ובוטות יותר. כך חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד שכתבה, צר לי לאכזב אתכם שופטי בגץ, אתם ממש לא מעל החוק, לא אכבד התערבות בחוקי יסוד, וגוטליב לא לבד. פסילה של בגץ היא כנגד הסמכות של בית המשפט. לי זה נשמע כאילו התקשורת יודעת מה הולכים להחליט שם באותו כינוס חירום של 15 שופטים. בינתיים המתקפות על האמירות הללו הגיעו כמעט מכל מפלגות האופוזיציה. ביש עתיד ניצלו את ההזדמנות כדי להסביר שאמירות מסוג זה מבהירות מדוע לא יסכימו להיכנס לממשלת אחדות. כל פעם שהם רוצים לחוקק משהו עקום, חפוז ורשלני, הם קוראים לו חוק יסוד ואומרים עכשיו אסור בבית המשפט להתערב. בעבר אמרתי שעדיף שבית משפט לא יתערב בחוקי יסוד, אבל בשביל זה צריך לחוקק אותם כמו שמחוקקים חוק יסוד. ראש הממשלה, נכון לעכשיו, מתעלם לחלוטין מהמתקפות הללו, ממשיך להסביר את מהלכיו באשר לצמצום מילת הסבירות, אך ורק באוזני התקשורת האמריקנית. We've waited 7 months for some buy-in from the other side of the aisle, and none came. So we did something which is quite minor. אבל גם נתניהו יודע שהקרב האמיתי שהוא ניצב מולו עכשיו איננו מול האופוזיציה, אלא מול בגץ. בעוד חודש וחצי, הדיון המכריע.